שלום, כאן אביטל כץ מהמרכז הישראלי לרפואה אינדיאנית. הבאתי לכם היום הדגמה של ניסוי באבנים חמות, ניסוי גוף באבנים חמות. אז בואו נתחיל ונראה איך מחממים את האבנים. אני הבאתי פה מתקן חימום, את המתקן חימום הקטן. טוב, קודם כל, כדי לחמם את האבנים אני חולטת מים רותחים על האבנים. אני לא צריכה לחסות את כל האבנים, כל האבנים מתחממות בסופו של דבר באופן שווה. אני מניחה את הקערה על גבי הנר, מחכה כמה דקות, בודקת שהמתקן במצב יציב, בודקת את האבנים, בודקת את האבנים, האם הן חמות מספיק כדי להתחיל את הטיפול. אני מציעה לא לחכות יותר מדי זמן, ואם מתכננים לחכות יותר זמן אז פשוט לא צריך לחלות על זה מים חמים, מספיק לשים מים קרים, בתוך 10 דקות האבנים חמות. מאוד מאוד חשוב לפני שמתחילים את הטיפול שאפשר יהיה להחזיק את האבנים במצב נוח בכף היד שלנו. אם האבנים חמות מדי, לא להניח אותם יותר מדי זמן על גבי אותו מקום, אלא להיות כל הזמן בתנועה. טוב, אפשר נתחיל כעת בעיסוי, נתחיל בנמרח שמן לפי בחירתכם. יכול להיות שמן שקדים, זה יכול להיות שמן זרעי ענבים שאין להם ריח, אפשר להוסיף כמה טיפות של תמציות צמחים או אפילו שמנים אתריים. אפשר להשתמש גם בשמן זית, אפילו שאני לא כל כך ממליצה. נמרח שמן ניסוי על כל האזור שאנחנו הולכים לטפל בו, על כל האזור של הגב. אחר כך ניקח שתי אבנים, הגלגלות, גדולות יחסית, ונתחיל לחמם את כל האזור של הגב, לא להתמקד בשרירים, לא לגעת בעצמות, לא בעצמות של השכמות, לא בעצמות של עמוד השדרה כמובן. גם באזור של הצוואר, התנועות הן צריכות להיות תנועות מאוד עדינות, מאוד רכות. החום של האבנים נכנס לעומק השריר, מגיע לעומק השריר, אז כך שגם בתנועות עדינות, בחימום סביר של האבנים, אנחנו מצליחים להשיג ריכוך של השרירים מהיר יחסית, גם בצורת עבודה שהיא עדינה ורכה. העיסוי לא אמור להיות כואב, אם יש כאבים מיד להפסיק את הטיפול. עכשיו נתחיל לעבוד בצורות מעגליות באזור של הכתפיים, באזור של השכמות. התנועות המעגליות הן מרככות את השריר, מזרימות דם. עכשיו אני עוברת בשני צידי עמוד השדרה, כמובן לא על עמוד השדרה, בתנועות ישרות, עד הגב התחתון. יש להחליף את האבנים במידה והן מתקררות. המתקן שומר לנו על חום לאורך כל זמן הטיפול. ניתן לבחור אבנים שמתאימות לסוג האזור שאנחנו מטפלים בו כרגע. רצוי מאוד לא לנתק מגע בזמן שמחליפים את האבנים. אפשר לשים לב גם בדברים האלה, גם בפרטים הקטנים במהלך ההדגמה. אפשר לעבוד עם אבן אחת על אזור קטן כדי להתמקד באותו אזור שאולי הוא קצת יותר קשה, שאולי השרירים שם יותר דפוסים, אולי זה אזור שכואב יותר. ואפשר לעבוד עם שתי ידיים בצורה יותר
יותר כוללנית, יותר עוטפת ופחות נקודתית. כשעובדים בנקודה אחת צריך לשים לב שהעוצמה של העיסוי סבירה, שאנחנו לא נגרום נזק ונגרום איזושהי טראומה לשריר בגלל התעסקות יתר באותו מקום. עכשיו אני עוברת על השרירים הרוחביים של הגב, אני מסרקת את השרירים, מתחילה מהגב התחתון שבדרך כלל השרירים שם יותר דפוסים, לרוחב הגב, מעמוד השדרה אני לוקחת חצי גב ומסרקת את השרירים לצד אחד, עוברת לחצי השני ומסרקת את השרירים הרוחביים לצד השני. באזור הגב התחתון אנחנו פה רואים עבודה עם האבנים בצורה מעגלית, בצורה סיבובית, עוזר מאוד לשרירים דפוסים ואפילו לכאבים יותר חזקים ושרירים יותר דפוסים בגב תחתון, אפילו כאלה שמקרינים לרגל, במידה ויש פריצת דיסק. דרך נוספת לעבוד עם אבנים. במידה ויש פריצת דיסק אז גם לא לעבוד על עמוד שדרה, בלדיסק, פריצת דיסק. על גבי המגבת. אפשר לעשות בעדינות את המקום, אפשר לרדת קצת למטה אפילו מהגב התחתון לכיוון הישבן כדי לשחרר את השרירים הדפוסים באזור הזה. אפשר איזה נוספת. בסיום העיסוי של הגב אפשר להניח מספר אבנים על עמוד השדרה. אפשר להניח ואפילו לרכז מספר גדול יותר של אבנים באזור נקודתי. ואנחנו לא רוצים להחיד שם במקום או שהעיסוי כואב. העיסוי בחלק האחורי של הרגליים מוקל יותר מכיוון שהרקמות שהן יותר רכות, יש לנו פחות עצמות ופחות מרכזים של עצבים. הרבה אנשים גם נרדמים בחלק הזה, בשלב הזה של הטיפול. אנחנו נתחיל את הטיפול כמו שהתחלנו את הגב, עם מריחה של שמן. מכפות הרגליים ועד הירכיים, עד המותן. נתחיל את העיסוי עם האבנים העגולות, הגדולות יותר. באזור הירכיים, במיוחד לנשים, מומלץ לעשות עיסוי רקמות עמוק יותר כדי לפזר צלולית, כדי להזרים דם בצורה טובה יותר לכל כף הרגל. שריר התאומים, אנחנו יכולים לראות שיש לו שני שרירים מכל צד. אצל ספורטאים גם זה שריר שמתאמץ מאוד, שריר השוק, בעלייה במדרגות, ברכיבה על אופניים. האבנים העגולות מאוד מתאימות לריכוך של השריר. ואבנים יותר שטוחות, אפשר גם לסחוט את השריר מחומצות חלב אחרי העיסוי. שוב העבודה היא עבודה רכה, נעימה. האבנים החמות עושות אפשר לתת לאבנים לעשות את מרב העבודה באמצעות החימום והריכוך שמסוגלות לבצע. אפשר לראות את התנועות
באזורים האלה שהם פחות תנועות סיבוביות ויותר תנועות של יד רודפת יד. בכף הרגל, מי שלא מדוגדג בכף הרגל, אפשר לבצע לחיצות באמצעות אבנים. לא לחיצות חזקות מדי, לא מהירות מדי. רצוי בזמן טיפול לשים מוזיקה מרגיעה, גם למי שמקבל את הטיפול זה מאוד נעים, מאוד מרגיע, וגם למי שעושה את הטיפול הרבה יותר קל ונוח לעשות על פי קצב של מוזיקה. ומסיימים רגל אחת, עוברים לרגל השנייה. ועברנו לחלק האחרון בטיפול, החלק של הפלג גוף הקדמי. אנחנו מתחילים בעיסוי של שריר הירך, באמצעות, זה נקרא גם השריר הארבע ראשי, באמצעות שתי אבנים עגולות, גדולות יחסית, כדי לרכך ולחמם את השרירים. אפשר לעשות רגל אחרי רגל, או שלעבור מחלק אחד של הרגל לחלק השני, זאת אומרת עם או השפיים או הטרפיים. בחלק הקדמי של הרגליים אנחנו נתקלים בעצמות יותר בולטות, גם העצם של עצם השוק וגם הברך, גם עצמות גב הרגל שדורשות טיפול מיוחד. צריך מאוד מאוד להיזהר. רואים שאני עובדת בצורה בשני צידי השוק לאורך השריר. בירך אפשר לעבוד גם בתנועות סיבוביות, אבל בשוק רק בתנועות ישרות, כדי לא לפגוע בעצם. בקירוב לעצם יש כלי דם שגם הם צריך להיזהר. זה אומר שאת כל החלק האחרון אני צריכה להגיד אותה. שלא לגרום לטעמים כחולים.